קוראים לי דרה. קוראים לי נתי ניב. אני ונתי נשואים 5 שנים. אנחנו מכירים מזה כ8 שנים. היא כרגע אהבת חיי. נישואים שניים לשנינו. לי 2 ילדים, יש לו 2 ילדים, ילדים ביחד אין. שנינו חופשיים ואחרי כל סערות החיים. גיליתי את הגוש 2.5 אחרי שהתחתנו. בעצם מצאתי את הגוש בסוף דצמבר 97, ועברתי את הניתוח ב-28 לינואר 98. יצאה עוד לפני התוצאה. בתוך תוכה כשהיא מצאה את הגוש היא ידעה בדיוק מה זה. באיזשהו מקום אמרתי לעצמי, אוקיי, הנה זה, עכשיו אני יכולה להתמודד. זה הפחד שליווה אותך כל הזמן? כן, אני כל הזמן פחדתי, כל הזמן פחדתי. זה כאילו, אפילו נתי אומר לי לפעמים שהבאתי את זה על עצמי, כי אני פשוט חיכיתי לזה, הייתי פתוחה לקבל את זה. איך הוא הגיב? בקלילות. בסדר, אם את רוצה לבדוק את זה, לכי תבדקי, אם את לא רוצה, אל תבדקי. ואני אמרתי, עזבי, מה... הרגשנו 1,000 שדיים, הרגשנו 10,000 גושים, עוד גוש, מה הסיפור? אחרי הביופסיה קיבלתי את התוצאות כמעט מיד. אני לא זוכרת בדיוק איזה חצי שעה, והרופא בא למיטה ואמר שזה זה. The big C, כמו שאומרים באנגלית. מה שהתחיל להתגלגל אצלי החל מרגע שקיבלנו את התוצאה זה הצעדים המעשיים הבאים. מה עושים מחר, ואיך נראה מחר, והנה בדיקות, והנה פה והנה שם, ואיך מטפלים בדרה, והחיים שלו משתנים, אז הכל משתנה, ומה הצעד הבא? אני התחלתי לבכות, אני זוכרת, ולא יכולתי להסתכל עליו. כי פחדתי לראות את התגובה שלו. לא ידעתי איך הוא יגיב. לקחתי את השמיכה ושמתי את זה מעל הראש שלי, ובכיתי. ואמא שלי גם הייתה, אבל לא רציתי להסתכל על אף אחד. אולי בגלל שאני באמת אופטימי בטבעי, אני לא יכול להאמין שיכולים לקרות דברים רעים. זה חלק ממני למצב של אימה ובשום אופן לא. אף פעם זה לא רחוק ממני. ואני עד היום כועסת עליו בקטע הזה, הוא אמר, זה לא קורה לנו. זה לא קורה לנו, מה קרה לך? וזה קרה, וזה קורה. השיקול שלי היה הרגשה, איזה הרגשה תהיה לי שאני מתעוררת ויש לי משהו שם, או שאין כלום שם. ביחד עם זה שנתי באמת אמר לי שהוא גם בעד. ואת חושבת כשהוא אמר לך את זה, הוא חשב על עצמו או הוא חשב עליי? אני חושבת שהוא חשב עליי. אני חושבת שהוא חשב עליי, אבל אני, בגלל כל מה שעבר, אמרתי לעצמי, אולי הוא באמת פוחד. זה בטח דואג לעצמו. כאילו, הוא לא רוצה שיהיה לו אישה בלי שד. זה אך ורק מהעיניים שלה. בעיניים שלי שום דבר לא השתנה. כלום, לא? האישה יפה ומדהימה, האישה יפה ומדהימה. באמת ששום דבר לא השתנה. כלום, ואני... שאלו אותי את השאלה הזאת כמה פעמים, כמה שאני מחטט בעצמי, התשובה היא, שום דבר לא משתנה. זאת אומרת, שד יותר, שד פחות, לא בדיוק עושה את ההבדל. קשה לי להגיד מה אם לא היה שחזור, כי יש שחזור, אבל אני לא חושב שזה עושה איזשהו הבדל. זה היה את השלב של הפעם הראשונה אחרי הניתוח. ומה שעבר לי בראש זה בעצם, זה כואב, לדעתיים כל מיני צינוריות ושקיות ניקוז וכל מיני דברים מוזרים כאלה. מה שלי עבר בראש בקטע שלו זה יכאב לה, זה כואב לה, היא הייתה כואבת מכל הכיוונים. ואני די נמנעתי מכל הקטע של יחסי מין, והיא העלתה את הנושא. בצורה שבה העלתה את זה, אני הבנתי בעצם שהיא חוששת שבצורתה הנוכחית אני עלול לא לרצות בה. היה לי שיער ארוך, מסוסל, ואני ידעתי מראש שאמרו לי שאני צריכה כימותרפיה שהשיער ינשור לי. הלכתי לנתי, אמרתי לו, אתה מגלח אותי. ובאותו רגע הוא לא היה מסוגל. אז אני נכנסתי לחדר, ואני התחלתי לגלח את הראש. ובכיתי תוך כדי. באותו יום שהשיער התחיל לנשור בבוכטות אדירות, והיא החליטה לגלח, הסתכלתי על זה ונראה לי אפילו יפה. זאת אומרת, דבר שפן שלא חשבתי אפילו שאישה קרחת יכולה להיות יפה.
הוא אף פעם לא נתן לי להרגיש שאני מעוותת, או אני לא בסדר, או... אף פעם לא. הכל בא ממני, מהפחדים שלי, את חשבת שהוא לא יכול לאהוב אותך, שהוא לא... אני חשבת, כן, זה עבר לי בראש מיליון פעם. אבל אפילו שתמיד, שניסיתי לדבר איתו על זה, הוא אפילו לא בא לו לדבר על זה, כי זה נראה לו כל כך טבעי, שבסדר, הוא אוהב אותי, לא צריך לדבר על זה אפילו. רגע, קח יותר אליך, תעצור רגע. יש בחיים המון דברים שקורים פתאום, והם לא בשליטתנו. והם משנים את החיים בשנייה, בדיוק כמו תאונה. פשוט להסתכל על זה בתור אירוע שקרה בדיוק כמו תאונה, ולהמשיך לזרום את זה הלאה. לעומת לא להתעסק עם זה, לעומת לא לחשוב? לא, לעומת להציג את זה בתור איזשהו דבר גדול וענקי, עם סיפורי אלף לילה ולילה מאחורה, שהאלוהים גזר עלינו, וזה הירושה מהדם של האמא שלי ושל הסבתא שלי, וזה לא יחזיר משפחה, ולפתח סיפורים ותיאוריות סביב הדבר הזה. אתה מבין אבל שיש גם צד רגשי תראה, אני עלול להצטייר כחסר רגש לחלוטין, גם בתשובה שלי, מה שלא נכון, כן? ממש לא נכון. אבל מצד שני, ללכת ולבנות כל מיני שכבות רגשיות על דבר שהוא תאונה בעצם, נראה לי מיותר לחלוטין. אני עברתי מחזור אחד של כימותרפיה, ואז אמרו לי שאני צריכה ליתר ביטחון לעבור עוד מחזור. ונסעתי לטיפול הראשון, חזרתי הביתה, חוזרת עייפה ולא טוב לך. ונכנסתי לחדר, פשוט התחלתי לבכות. והבת שלי נכנסה לחדר. ואני אתחיל לבכות עכשיו. אמא, זה בסדר. את כזאת גיבורה, גיבורה. מותר לך לבכות. אחרי כל מה שעברת וכל מה שאת עוברת, ואני פה לידך, מותר לך לבכות. ואני אחזיק לך את היד, ואני אחבק אותך. אמרתי לעצמי, מאיפה הילדה הזאת ידעה להגיד בדיוק את הדבר הנכון? איך היא ידעה מה להגיד לי? וזה משהו שלא יכול לבוא מגבר? לא, אני חושבת בתקופות האלו נתי פחות או יותר נתן לי להיות עם עצמי. אולי הוא חשב שזה מה שרציתי. אני חושבת שזה גם היה יותר קל בשבילו. הוא היה בוכה איתך, נתי? אף פעם לא ראיתי אותו בוכה. מישהו חייב לחשוב על המחר, ועל מה עושים עוד שעה. ואישה חולה לא בדיוק בנויה לחשוב על הדברים האלה. לא שנייה אחרי הניתוח ולא שבוע אחרי הניתוח, וגם לא במשך שנה וחצי או שנתיים שעוברת טיפולים מאוד קשים. מן הסתם, הראש שלה מונח במקומות אחרים. ביי. ביי. מפתחות אצל שחר. כן. ביי. ביי. אני חושב שאחד הסיבות שזה עבר עלינו יחסית קל, כי באמת חזרנו לשגרה. הסטינג שלנו היום במוח אומר חזרנו לשגרה. לא יודע כמה שחזרנו לשגרה, אבל הסטינג אומר חזרנו לשגרה. להיות עסוקה זה מאוד חשוב. אני בעליה של חברת מחשבים ותקשורת, מחלק את חיי בין העבודה לבין התחביבים שלי. אני עובדת כמנהלת מכירות לתיירות נכנסת ברשת בתי מלון. ומההתחלה זה תמיד, אני הייתי קוראת לעבודה הקבוצת תמיכה שלי. כי כשהייתי עסוקה פשוט לא חשבתי. כל בוקר שאני מתעוררת אני צריכה להסתכל על עצמי במראה, כל פעם שאני מתלבשת, זה מאוד קשה. ואפילו אם אפשר להגיד שהיום, אוקיי, עברתי את הקטע הקשה והבדיקות שלי בסדר והכל נראה טוב ויפה, אבל לא קורה יום שאני לא קמה בבוקר מתלבשת ומסתכלת ואומרת, look at me, איך אני נראית. זה כואב. אתה לא מרגיש שאתם חיים עם הסרטן כל הזמן? אני לא. בשבילי הוא היה כמו שאמרתי, כמו תאונה, הוא הסתלק. ומחר יכול לבוא כל דבר אחר, גם תאונה יכולה לבוא, וגם סרטן חדש יכול לבוא, וגם אני יכול לחלות. הכל יכול לקרות, אבל מה שהיה היה. אני לא חושבת שהייתי יכולה לעבור את זה בלי נתי.
הוא נתן לי כל כך הרבה כוח, או מאוד מאוד, כאילו, עם הגישה שלו המוזרה הזאת, של בוא נתעלם, זה לא קורה, הכל יהיה בסדר, זה דווקא מה שעזר לי. עצם זה שעוברים את הדבר הזה ביחד, זה כמו לעבור טירונות ביחד. זה כמו, זה מגבש. מעולם לא דיברנו על זה, אבל כשמסתכל על זה בדיעבד, כן, בהחלט כן.